טוב, שלום וברכה. אנחנו פותחים את פרשת וירא, וכבר בתחילת הפרשה עולה שאלה גדולה שקשורה לשמותיו של הקדוש ברוך הוא. פרשה פותחת באמירה שהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה ואומר, אני התגליתי לאבות בקל שדי, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. היה איזושהי התגלות שבה הלכתי איתם, אל שדי, אבל שם י' כ' ו' כ', שמי השם לא נודעתי להם. שאלת השמות של הקדוש ברוך הוא היא שאלה מאוד מאוד יסודית ומרכזית, כי שם זה השם של האדם, הוא משהו שמאפשר לגעת באדם ולעמוד על מהותו, והעובדה של הקדוש ברוך הוא יש יותר משם אחד, אומרת שיש לו גם כמה וכמה פרצופים והופעות שאיתם הוא מנהיג את העולם ואיתם הוא מנהיג את האדם. ולכן, הרבה פעמים שאדם עומד בתפילה, אפילו חושב על השם וכל שכן מדבר על השם, ישנה משמעות עמוקה לאיזה שם הוא יבחר להגיד. אינו דומה להגיד ריבונו של עולם, ללהגיד הקדוש ברוך הוא, ללהגיד אבא, ללהגיד השם יתברך, ללהגיד אלוהי העילות וסיבת כל הסיבות, עילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, ללהגיד י' כ' ו' כ' בשם המפורש, מה שאנחנו לא כל כך עושים היום. כל שם יש לו משמעות אחרת, וכל שם יוצר מערכת אחרת של יחס בין האדם לאלוקה. רבי צדקיה הכהן מלובלין עוסק בפתיחת הפרשה בנושא הזה, ושואל בעצם מה ההבדל בין הנהגת הקדוש ברוך הוא עם האבות, שהייתה בשם אל שדי, לבין הנהגתו עם משה ועלה, שהייתה בשם י' כ' ו' כ'. וככה הוא כותב, הוא מתחיל קודם כל בקושייה שהקשו מפרשים רבים, הלא מצינו שנגלה השם יתברך לאבות בשם הוויה. זאת אומרת, קודם כל הקביעה לא נכונה, שהקדוש ברוך הוא התגלה לאבות רק בקל שדי, הוא בפעמים רבות מתגלה אליהם בשם הוויה. בפסקה אחרת, רבי צדוק מביא את כל הדוגמאות, יש דוגמאות רבות שקדוש ברוך הוא מתגלה בשם י' כ' ו' כ' לאבות. אך הנה שם אל שדי נגד מידת צדיק יסוד עולם, כמו שאמרנו מהדור הקדוש, והוא נגד יום השישי כידוע שהוא גמר מעשה בראשית, והוראת השם שאמר לעולמו די. חזל דרשו מה זה שדי שאמר לעולמו די. אז אל שדי קשור ליום השישי, מידת צדיק יסוד עולם, באיזשהו מקום הוא קשור לשכלולו ומלאותו של העולם הזה, שישה ימים של העולם הזה. שבשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם היה מרחיב והולך, העולם התפשט, התפשט, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו די והגביל אותו. וזה שם אל שדי, התגלותו של הקדוש ברוך הוא בתוך העולם הזה. ואומרים בשם רבי בונם, זכר צדיק וקדוש לברכה, שפירש, שאמר לעולמו די, שמזה יספיק שיקיר הנברא מלכותו יתברך שמו. מה זה שאמר הקדוש ברוך הוא די? הוא לא רק עצר את העולם, הוא גם אמר, יש בזה די, יש בזה מספיק כדי להכיר את השם. אפשר להכיר את השם דרך הטבע. במילים אחרות, גם אם אדם היה נולד ללא תורה, ללא חינוך תורני, ללא דעת של תורה, יכול האדם, יש די באלוהותו, די בטבע כדי להכיר את אלוהותו של הקדוש ברוך הוא. עצם המחשבה האנושית וההתבוננות האנושית בטבע יכולה להביא לאמונה שלמה ומלאה בקדוש ברוך הוא. כי תכלית מכוון הבריאה שיכיר האדם מלכותו, ומכל מה שנברא יוכל האדם ללמוד, כמו שאמרו, אלמלא לא ניתנה תורה, היינו למדים צניעות מחתול, גזל מנמלה, אריות עם יונה. גמרא ברובין אומרת, שגם ללא תורה ניתן ללמוד את ההתנהגות הראויה בעולם הזה, ואת ההכרה והאידאה של הקדוש ברוך הוא באופן מלא ומוחלט. אז זה שם כל שדי, ובאמת שאנחנו מתבוננים בחיי האבות, נראה שככה האבות חיים. הם לא קיבלו תורה, הם בקושי בקושי קיבלו מצוות, בעיקר ברית המילה, ביד הנשה, כן לגור בארץ, לא לגור בארץ, אבל לא קיבלו מערכת מצוות מסועפת. אז איך הם ידעו את השם? בידיעתם הטבעית למדו גזל מחתול, סליחה, גזל מנמלה, צניעות מחתול, הריות מיונה, כלומר בעצם חוקי הטבע והנהגת החי והצומח, ישנה איזו ישרות שהאדם יכול ללמוד ממנה ולהתנהג בישרות מלאה עם הקדוש ברוך הוא. והנה, תדלגו לפסקה השנייה, אברהם אבינו עליו השלום היה הראשון שהתחיל להכיר אלוהותו התברך בעולם והסתכל בבריאה וממנה למד. שהתחיל להרעים בליבו, תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג, עד שהציץ אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו אני בא לעולם. רבי צדוק מצטט כאן מדרשים שמראים שבאמת האבות, בעיקר אברהם, הכירו את הקדוש ברוך הוא מתוך עצמה. נאמנו לכם אדם בימינו, שנולד במרחב סטרילי שבו לא קיים היום, אבל נניח אין בו תורה ואין בו תורות פילוסופיות של מוסר, אין לו שום דבר, הוא פשוט חוקר בשכלו ובליבו
פותח את מחשבתו, מתבונן בעולם ומתחיל לשאול. עד שהציץ אליו בא בירה והתגלה אליו והכיר אברהם את בוראו, כן? אבל התהליך הזה הוא תהליך שכל כולו ממוקד וסגור בתוך ששת ימי המעשה, בתוך הטבע, שאמר לעולמות די, די בעולם הזה, כדי להכיר את אלוהותו יתברך. ועל כן קיים כל התורה עד שלא ניתנה. וזה מה שאמרו, זימן לו הקדוש ברוך הוא שתי כליותיו, כמין שני רבנים, והוא נובעות ומלמדות אותו תורה וחוכמה. כליותיו של אברהם מלמדות אותו חוכמה ותורה, יש כאן נביאה פנימית, ולא לימוד שמגיע מבחוץ. וכן יצחק ויעקב וכו'. וזה שנאמר והראה אל אברהם, יצחק ויעקב באל שדי, כי בזה השם נגמר הבריאה להיות ממנה הכרת מלכותו. ושם הוויה, שהוא הדעת של משה רבנו עליו השלום, שהוריד תורה מן השמיים, מה שהשם יתברך מהיר ללב שלא על ידי התבוננות בבריאה, זה לא נודעתי להם. זאת אומרת, מה התחדש אצל משה? מה ההנהגה שהתחצה אצל משה? אם עד עכשיו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואמר, די בעולם להכיר אותי, עכשיו הקדוש ברוך הוא בוקע את העולם ואומר, באיזשהו מקום, אולי לא די בעולם להכיר אותי, אולי יש מקום לבנות קומה נוספת, ולהכניס הערה ישירה. לא את הלימוד העקיף של להתבונן בעולם ודרכו לחוות ולפגוש את הקדוש ברוך הוא, שם אל שדי, אלא הערה ישירה לליבו של האדם ולדעתו, שפותחת אותו למרחבים אינסופיים בהרבה. לא למרחבי ההתגלות רק בתוך הבריאה, אלא למרחבים אינסופיים שקשורים לדעת ולשם הוויה. והיינו שבאמת השיגו שיש קדושה גבוהה משכל אנושי, אבל לא נודעתי להם. היינו שיהיה הליכה דרכם בבחינת דעת. הקדוש ברוך הוא לא הניגם, אלא מצד חוכמתם. הלכו בדרך השם כפי כוח השגתם. ולא הראה להם השם יתברך דרך ילכו בה. כן? זאת אומרת, האבות לא קיבלו הערה ישירה מהקדוש ברוך הוא שחורגת, שנפתחת אל מעבר לטבע עצמו. וזה והראה אל אברהם ויצחק ויעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. בצדוק לא אומר כאן, אבל ניתן גם לחבר את זה באמת לפרשת השבוע שלנו, שאחרי ההקדמה הזאת בעצם אנחנו פותחים ונכנסים לסדרת מכות מצרים המופלאות, המכות בפרו הנפלאות שעשה השם בארץ מצרים, כי מצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, שזה פלא שחודר ובוקע את ההוויה. זה לא שאין ניסים אצל האבות, אבל אין שידוד מערכות טבע כזה כמו שיש ביציאת מצרים. מגיע שם הוויה, ואם נחבר את הדברים לדבריו של רבי צדוק, פותח את את הדי שיש כאן בעולם הזה, את העולם המוגבל כאן, פותח למרחבים אינסופיים וגדולים הרבה יותר. גדולים משנות חייו של האדם, גדולים מן הארץ, גדולים מן המוסר הטבעי של האדם. מרחבים אינסופיים שאולי קשורים גם לניסים שהקדוש ברוך הוא מחולל. עד כאן מציג רב צדוק את דרכו של משה ואת התגלות שם הקדוש ברוך הוא בשם הוויה כדרך עליונה, מהדרך שהתגלתה לאבות, מדרך של כל שדי, עליונה או קומה נוספת מהדרך שהתגלתה לאבות. אמנם בהמשך דבריו רב צדוק מציג מדרש שאפשר ככה להקשיב לו ולשמוע שיש גם ביקורת מסוימת על הדרך שבה משה רבנו הולך, על דרך של הליכה מול הקדוש ברוך הוא בשם הוויה. וככה כתוב בגמרא בסנדרין קוף י"א, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה חבל על דאבדין ולא משתכחין. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שמשה מתווכח איתו ומשה ככה לא הולך בשליחותו בקלות, הקדוש ברוך הוא אומר חבל על האבות שמתו, כאילו הם היו התהלכו לפניי באיזשהו מקום בתמימות גדולה יותר. וכן כתוב שם, הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם על יצחק ועל יעקב ואל שדי, והיינו שהכירו כבוד מלכותו מצד השגת שכלם וחוכמתם ולא יראו על מידותיי, והיינו כשהבטחתי להם ולא קיימתי, היה להם להשיב נגדי. אתה משה, אני מבטיח לעם ישראל להוציא ממצרים, זה לא הולך, אתה ישר כאילו שואל שאלות. למה זה לא הולך, השם, מאז, כן, פרשה הקודמת, שמאז ששלחת אותי רק יראות על העם הזה עוד יותר. אברהם, יצחק ויעקב, למרות שהשגתם הייתה השגה שכלית מתוך העולם הזה, השגת התבוננות וחוכמה, מעולם לא יראו אחר מידותיי, ואפילו הבטחתי להם דברים שלא התקיימו, ולא יראו אחר מידותיי. ככה מפתח את הדברים של רב צדוק, ואני אומר מראש שלא בטוח שהוא מסכים, זאת אומרת, בסוף הפסקה נראה שהוא לא מסכים למה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל אולי משהו שצומח מלמטה, ומשהו שצומח בדרך הטבע, הוא דווקא מחזיק יותר, ממשהו שמגיע כהתגלות שבוקעת את המציאות של האדם. האדם יכול לראות נס, ולהתפלא פלא גדול, והקדוש ברוך הוא יכול אפילו לדבר אליו, ועדיין דקה אחר כך הוא יעשה את חטא העגל. אבל לעומת זאת, אדם שחצב מכליותיו תובנה שיש אלוקים בשמיים ויש אלוקים בארץ,
והתהלך מול האלוקים הזה שהוא פוגש בתוך הטבע, ולמד את הצניעות מהחתול ואת היושר מהנמלה, אז הוא לא יכול להיות שאדם כזה לא יעזוב אותם לעולם. ואני אומר מראש שלא בטוח שרב צדוק מסכים לכיוון הזה, אז ככה חשוב להבחין בין כיוון שאני מעלה לכיוון שרב צדוק הולך פה. אבל ממשיך רב צדוק ואומר, ואתה שהדעת קבועה בלבך בהנהגתי למעלה משכל אנושי, אתה משה שרוממתי אותך למדרגה שהיא למעלה משכל אנושי, תכף בתחילת שליחותך אמרת לי מה שמך, ואתה אתה מערה אחר מידותיי, דווקא אתה שמקבל בקיאה עליונה מלמעלה שואל עליה הרבה שאלות, איך קוראים לך, מה שמך, למה הריאות על העם הזה, למה זה שלחתני, כן? אף שידעת כי גבו שמיים הארץ, כן גבו דרכיים מדרכיכם, דווקא אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מתהלך בדרכים עליונות, בדרכים נשגבות, בדרכים שהן הרבה מעבר למציאות של העולם הזה, הרבה מעבר לשכל האנושי וליכולת ההבנה שלו, ודווקא אתה מערה אחר מידותיי. אז אם הייתה מסתיימת הפסקה כאן, היה ניתן לומר שרב צדוק, דרך המדרש הזה של חז"ל בסנהדרין, מראה לנו גם לפעמים את היתרון שיש בשם אל שדי על פני שם הוויה, או ביתרון שיש בהליכה בדרך האבות, שאין רבנים אלא יש כליות, שאין התגלות אלא יש התבוננות בטבע, שאין הערה אל שכל של האדם אלא יש מאמץ שכלי של האדם ומאמץ לבבי של האדם להכיר את השם, יש בה יתרון מסוים. היתרון בה שדווקא היא מוליכה לתמימות יותר, התהלך לפניי ויהיה תמים נאמר לאברהם, דווקא היא מוליכה לאיזשהו עמדה מול הקדוש ברוך הוא שדבקה בו ובטוחה בו, והיא לא ראועה ולא שואלת שאלות איזשהו מקום, או לא מתערערת מזה שהמציאות לא פתאום מראה משהו אחר. ודווקא משה רבנו שמקבל הערה שהיא למעלה מטעם ודעת, אז הוא שואל ומערר אחר מנותיו של הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא אומר לו את המשפט אולי קצת מעליב לפי המדרש, חבל דבדין ולא משתכחין, האבות לא היו עושים ככה. אבל רב צדוק מסיים את הפסקה אחרת ומוסיף משפט, ומשניתנה תורה אין לאדם להשכיל להשיג על אותו יתברך שמו מצד שום שכל, רק מצד התורה הקדושה. בסוף אומר רב צדוק ומכריע כאן חד משמעית, ההתגלות העליונה יותר, וזאת שאדם צריך ללכת איתה, היא לא ההתגלות של השכל האנושי דרך האבות, אלא ההתגלות של משה רבן. התורה שאנחנו לומדים היא תורת משה, ולא תורת האבות, היא שם הוויה ולא שם כל שדי, זאת אומרת תורה שבוקעת את המציאות ומגיעה מלמעלה. תורה שפותחת את המציאות של האדם למרחבים אינסופיים, מעל השכל, מעל טעם ודעת שלו, זאת התורה שאנחנו לומדים, וכך צריך לעבוד ולא דרך השכל האנושי. ככה מסיים רב צדוק את דבריו, כנראה זאת תפיסתו, לא השוויתי עם מקומות אחרים, שאולי רב צדוק כן נותן מקום לתורת האבות ולהשגה מתוך הלב ומתוך השכל, יש גם מקומות כאלה בהגותו של רב צדוק. כאן בפסקה הזאת חד משמעית הוא אומר, מאז שניתנה תורה הולכים עם דרכו של משה, באמת אולי גם כך נראה מפרשת השבוע, שזה נראה שהקדוש ברוך הוא מגלה למשה משהו שלא נגלה לאבות, שמי השם לא נודעתי להם, והנה עכשיו הוא נודע למשה בשם הוויה. ואם ככה ניקח את הדברים לחיינו, באמת אני חושב שהאדם פוגש בחיים שלו, לפי הדברים כאן, שתי צורות או שתי רמות של חוויה מול הקדוש ברוך הוא. יש רמה של הדברים שמגיעים אל האדם מלמעלה, של הדברים שמעל הטעם והדעת שלו, מעל ההיגיון הפשוט שלו, ולפעמים הם גם מובנים ומוסברים לאורך הזמן בשכל אנושי, אבל הם מתחילים מלמעלה, והם בוקעים את המציאות של האדם ופותחים אותה למרחבים שהאדם כשלעצמו בדלת האמות האנושיות שלו לא היה מגיע אליהם לבד. ויש דרך אחרת, דרך שאדם דווקא חושב עם שכלו, עם חוכמתו, עם ההיגיון והבהירות של מה שהוא מבין, עם הסקרנות שלו, רגע, למה יש פה שמש ולמה יש פה ירח, הדרך שבה אברהם מכיר את בוראו, דרך שאולי גם כל אדם יש מקום בשבילו לעבור אותה, ושתי הדרכים האלו גם יחד, דרך האבות ודרך משה, נראה שהם יכולות שניהם לבנות אדם שלם, אדם שהוא גם מחובר לקדוש ברוך הוא באל שדי וגם מחובר בשם הוויה. את זה אני אומר ככה שוב מדעתי, כי אצל רבי צדוק נראה שהאמירה שלו היא שברגע שהתגלה שם הוויה הוא כל כך גדול, ואולי גם מכיל בתוכו גם את שם אל שדי, שזו הדרך ללכת בה, דרך לימוד התורה ודרך הערת התורה, ולא דרך הערת האבות שקיימו את כל התורה כולה מצד חוכמתם ומצד בינתם הפנים. בעזרת השם שתהיה שבת שלום. שבת טובה ושמחה, חזקו ואמץ לבבכם, כל המאחלים להשם.